בימים שבהם מדברים על הפרדה לשתי מדינות לשני ימים, נפתחה תערוכה בשם לקראת שיבת פליטים פלסטינים. בעמותת זוכרות שארגנה את התערוכה, ביקשו להביא פתרונות מעשיים לשיבת הפליטים כדי להחדיר את רעיון השיבה לציבור הישראלי ולא לקבור אותו עם ההכרה במדינה הפלסטינית והמהלך באום. יש הרבה זרמים שמתנגדים למהלך הזה מתוך אותו פחד שבעצם הכרה בינלאומית בגבולות 67 אומרת שאיבדנו את שאר הארץ או את 78% שקיימת עליהם מדינת ישראל. זה פחד אחד. הפחד השני, שההכרה במדינה פלסטינית בעצם תסרס את המאבק לשיבת הפליטים למקומות שלהם, לריחוש שלהם, לאדמות שלהם ולכפרים שנהרסו. הפתרון הזה שתי מדינות לשני ימים, מהצד היהודי לפחות, הוא פתרון שמניח שהסכסוך נעוץ ב-67 ובגבולות 67 לאחרי מלחמת ששת הימים, אבל זו טעות. השפה הזאת של 1967 שמקובלת בקרב היהודים, היא לא השפה שבה הפלסטינים מסתכלים על הסכסוך. הפלסטינים מסתכלים על הסכסוך דרך 48, גם אלה שרוצים שתי מדינות. 48 זה שלט שאנחנו מחזיקים בארון. וישראל לא תוכל להסתכל אל הפלסטינים בעיניים לפני שהיא תתמודד עם שאלת 48. בתערוכה הוצגו מספר מודלים ותכנונים אפשריים לכפרים הנטושים שתושביהם נאלצו לברוח מהם ב-1948. זה לא תערוכה אדריכלית שבאה לתת את הפתרון, אלא אנחנו רוצים בעצם להרחיב את הדיבור. אנחנו כל דבר כזה מוסיף עוד משהו לשפה חדשה שנבנית, שפה כאילו של תרבות של שיבה. כמה מן המודלים מתארים מבנים בכפר הערבי מיסקל ששכן בדרום השרון. חלק מאדמותיו סופחו למושב משמרת ולשדה ורבורג, אך פליטי מיסקל וצאצאיהם ממשיכים לחלום על שיבה אל הכפר. אנחנו מכירים את מיסקה כאילו שאני אישית, כאילו שחייתי שם. מרוב סיפורים ששמעתי מההורים, מהקרובי משפחה, היותר מבוגרים ממני, אז אני חייתי את האווירה אפילו. חזרה היום לכפר שההורים שלכם נולדו בו היא אפשרית? אני לפי דעתי לא רק אפשרית, אלא שהיא הכרחית כתיקון לעוול היסטורי שנעשה כאן. רעיון שיבת הפליטים הפלסטינים נשמע לאחדים אוטופי ולמרבית הציבור הישראלי קטסטרופלי. רגע, אם המקום הזה תאכלוסו 60 שנה, איפה יש? מי שברח, הלך עליו. אין לו שום זכות לתבוע. בסדר, אני חושבת שהם צריכים לשוב, אבל לא שכאילו יפנו את היהודים ויכניסו אותם. בדעה הרווחת בציבור, השיבה כלל לא נראית אפשרית. אבל בסרביה ובקוסובו יושמה שיבה של פליטים, וחברי עמותת זוכרות יצאו לסיור שם ושבו עם מסקנות לקליטת הפליטים בארץ. האוכלוסייה הקולטת לא רוצה פשוט לקלוט את האנשים שישובו, ולכן אנחנו באמת התחלנו לחשוב באופן רציני על למשל איך מכינים את האוכלוסייה הקולטת. וחשבנו שההכנה הזאת צריכה לכלול ממש חינוך מחדש. אנחנו כבר חיים במרחב אחד, באופן בלתי הפיך, אני מבטיח לכם, לא יהיה שתי מדינות לשני עמים, ואם זה יהיה, זה יהיה לזמן קצר מאוד. כשניסיונותיהם של הפלסטינים לקבל הכרה בגבולות 67 מוקעים על ידי ישראל, הדיון סביב גבולות 48 נראה רחוק מתמיד, אבל לא חסר תקווה. יש פתגם בערבית שאומר, מה ברוח חק ורם טלב, כלומר, לא תאבד זכות אם יש מישהו שדורש אותה. ואנחנו נמשיך להיאבק.